חידה על החוף, לפני שמגיעים לחוף העמות עצמו, אנחנו רואים כאן חוף הרצה, רחצה, מסודר, מוסדר, סוכת מציל, שכחות, שירותים. כרגע, החוף הזה נפתח פה משהו כמו 12-15 שנה לאחור, שהוא נחשב לחוף הרחצה היחיד בארץ שהוא של ערבים. לטובת הערבים. עם הרוח היא צפונית מערבית. בקיצור, מאז שהוא נפתח לטובת הרחצה, אני עובר פה מפעם לפעם, בחיים לא ראיתי יותר ממשפחה או שתיים מוסלמיות, ערביות. היה גם פעמיים שראיתי מציל פה. לא נראה לי שהחוף הזה מתפקד. כן, מי שבא, מה שנקרא... לא, הם שמעו שהיהודים באים, אז לקחו את המציל. כן, איפה שחיינו באוטובוס, אם ממשיכים אפשר להגיע עד הנה. עם רכב פרטי, כן, עם רכב פרטי. כשאמרתי קודם שהם מתעסקים קצת בתיירות, היה פה יזם מקומי, פרסם את הטלפון ומה שהוא עושה, ופה לאורך הנכס הקולקר הקטנצ'יק הזה פה, הוא כל פעם שמשפחה באה ליומיים, לשבוע, הוא היה בונה לאוהל גדול, מגיש להם את האוכל, מים, מפנה להם, מחזיר להם. אבל לא מפחיד כל הלום לבד. לא יודע. גונבים לכם. לא יודע. אבל יש גם גנבים יהודים, זה לא צריך גנבים ערבים. בדיוק. אנחנו, יש לנו את השכנים שלנו, הם יהודים. גם לנו אין אופניים. נכון. אנחנו... לא סתם זה ריק. לא בכדי. דבר נוסף שאנחנו רואים פה, רואים סוללה כזו, בדרך לעצים שבניים, רואים סוללה ובראשה רואים איזה כמה אבנים, שורה, רואים את זה? כן. זוהי אמת המים, אוקיי? זה הסוללה של אמת המים. ככל שנתקדם, תסתכלו שמאלה מעבר לרכס קולקר הזה, תראו את הסוללה של האמה, לפעמים מתגלה יותר, לפעמים פחות. כשנגיע לחוף, רואים את כולה. בסדר? וכל הסלעים הקיים האלה במים, זה חלק מרכס הקולקר, זה הקולקר. אחר כך לוקחי, בזמנו לקחו, השתמשו בו, בנו איתו וכו'. כל העמה בנויה מקולקר. קיסריה בנויה מקולקר, הכל בנוי מקולקר. אתה ראית שנתניהו קצת? לא. בואו נלך. הנה היא שמה, הנה היא שמה.